טוב, תקופת החגים בשיאה, וגם אתם בטח כמוני קיבלתם בשבוע האחרון אין ספור סטיקרים בוואטסאפ מחברים וחברות של ברכות שנה טובה, חתימה טובה וכל מיני מסרים חמודים אחרים, ואולי חלקכם אפילו תהיתם איך אפשר ליצור כזה בעצמי. אז תופתעו לגלות שזה ממש קל ליצור סטיקרים בוואטסאפ, ואפילו סטיקרים ממש חמודים ויפים, ולא צריך שום אפליקציה נוספת חוץ מהוואטסאפ בשביל ליצור אותם. וזה מה שאנחנו הולכים ללמוד לעשות בסרטון הזה, כדי שאתם תוכלו לשלוח כבר בסוכות, בחג הקרוב, סטיקרים למשפחה, לחברים שלכם. ואני אגיד שאני ככה באופן אישי מאוד אוהבת להשתמש בסטיקרים, גם כי זה איזשהו מסר קצר וקולע שמועבר באיזשהו דימוי ויזואלי, הרבה פעמים גם עם הומור, ובנוסף משהו משמעותי בעיניי זה שלהבדיל מנגיד שליחה של תמונות, מי שמקבל סטיקר לא צריך עכשיו להוריד אותו לטלפון בשביל לראות אותו, וזה משמעותי מבחינת זיכרון. הרבה אנשים לא אוהבים להוריד תמונות לטלפון מהוואטסאפ, כי זה פשוט מעמיס את הטלפון שלנו ואת הגלריה במלא תמונות, כולנו מכירים את זה. מי שלא יודע או יודעת בכלל איך לשלוח סטיקרים או לשמור אותם, בסוף הסרטון אני אזרוק על זה מילה, אבל יאללה בואו נתחיל. בשלב הראשון אתם תלחצו על האייקון של הסטיקר שבדרך כלל מוביל אתכם לאימוג'יז, ותלחצו שוב על הסטיקר בסרגל הכלים המסומן. כעת תלחצו על הלחצן הירוק עם העט וזה יפתח לכם את גלריית התמונות. חשוב לי להגיד, אני השתמשתי כאן בתמונה שלי, אבל אתם יכולים להשתמש בכל תמונה שאתם רוצים, בין אם תמונה שצילמתם או תמונה שהורדתם מהאינטרנט. ולאחר בחירת התמונה אתם יכולים להחליט האם אתם רוצים לעשות לרקע שקוף או להשאיר אותה ממוסגרת כפי שהופיע. ועכשיו לחלק הכיף באמת, בסרגל כלים למעלה תלחצו שוב על הלחצן של הסטיקר. וזה יפתח לכם תפריט עם כל האימוג'יז שאנחנו כבר מכירים, ואתם יכולים לקשט איך שבא לכם, עם איזה אימוג'יז שאתם רוצים, כמה אימוג'יז שאתם רוצים. אני באופן אישי החלטתי ברוח החג להוסיף כאן קצת צבעוניות עם פרחים. את כל מה שאתם מוסיפים אתם יכולים להקטין ולהגדיל עם צביטה של האצבעות, ואם לא אהבתם אפשר פשוט לגרור לאייקון של הפח. בשלב הכמעט סופי אתם תוסיפו טקסט על ידי לחיצה על האייקון, ושימו לב שגם כאן יש לכם אפשרות לבחור פונטים שונים והדגשות שונות וצבעים שונים לטקסט. אז תרגישו חופשי לשחק עם זה עד שתמצאו את השילוב הכי מתאים. ברגע האחרון אני החלטתי להוסיף כמה אימוג'יז של עלים שיתנו תחושה של סכך וקצת יותר באווירת הסוכות, אבל בגדול סיימנו. כל מה שנותר זה ללחוץ על האייקון שליחה למטה ולחכות לתגובות של החברים. ועכשיו בקצרה ממש, מי שלא יודע איך לשמור את הסטיקרים שאתם מקבלים